עכשיו. אנחנו פה בגובה מטורף פשוט, טיפסנו על איזה הר, וזה עמוס מקלף שום, כי אני סיפרתי לו שזה טוב לגבהים. אתם רואים, יש פה הרים כזה, ויש פה, אנחנו לא בטוחים שנגיע לשם, כי כבר חושך עוד שנייה. עודד אמר לי שלאכול שום זה מאוד טוב כשמטפסים לגובה, בגלל שזה עובר ללחץ דם. ואני אמרתי לו. אין חמצן וזה. וחוץ מזה שאני רעב בטירוף, וכל מה שנשאר לנו לאכול זה שום. זה שום. עכשיו, מה מצחיק פה? מה מצחיק פה? עמוס? עודד אומר... עודד הצליח. עודד הצליח. עודד אמר והצליח שאפשר לבלוע כזה גודל של שן שום בבת אחת. טוב, תראו. ואני כבר ניסיתי פעמיים ולא הצלחתי. עכשיו, זה היה מה זה מצחיק, אז אמרנו בואו נסריק את זה, אז עמוס, יאללה. אוקיי. המים הצליח, זה יהיה אפילו יותר מצחיק, כי זה שום. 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 בפנים, ואני עכשיו מתרכז בשביל לבלוע את זה. אבל אני בטוח יחנק ואתה תצטרך... צוק, נו תבלע אותו כבר, זה מצחיק, תראו את העיניים שלו. הצלחתי! זה בפנים! בלי ללעוס! אבל מה שהיה מצחיק זה שכשלעסתי. כן, זה בכלל מה שהיה מצחיק. עמוס, הרסת את כל הסרט. אבל אפשר עוד אחת. אז יאללה, בוא עוד אחד. הפעם אני אלעס, אני מפתיע. תילעס, אל תנסה לבלוע אפילו. זה לא כזה מעניין. נראה בינתיים את המסביב. הנה, לשם אנחנו רוצים להגיע. לפחות, אם לא יותר. זה כנראה יהיו מהסרטים האלה האחרונים. אתם יודעים שהם מוצאים שתי אנשים מתים, ואז את המצלמה, ואז יש... אוקיי. עוד שם שום. עוד שם שום. פעם יותר קטנה. הנה, זמן מסך. ואותה אני אלעס. לא חרב לי כבר. לא יצא מצחיק. כל הם יפתחו לך העיניים אחרי שלעס לך. חרב לי כאן. עמוס, יש לי פצע? פה. טוב, יאללה, מספיק. ביי. איפה מחברים?